ברוכים הבאים לעוד סרטון. בסרטון הזה נתרכז במדד הנסדק, שבשעה טובה נכנס לשוק שורי מתחילת השנה, עבר את ה-20%, 22% עלייה, כן? הגדרה של שוק שורי זה 20% פלוס, ואנחנו נדבר על איך אנחנו יכולים ליהנות מהעלייה במדד הנסדק, מגמה שורית, מגמת עלייה, בנסדק דיברתי על הסיפור של לעשות מינוף על הנסדק כבר לפני כמה חודשים עם כלי שנקרא TQQQ, אני עדיין משתמש בו, זה מינוף כפול 3 על הנסדק, אבל פה בסרטון הזה אני רוצה להיכנס קצת לטכני של הנסדק. אגב, הנסדק זה מדד המניות הטכנולוגיה הגדולות, 100 מניות טכנולוגיה גדולות, נסדק 100. יש שם חברות כמו אפל, מייקרוסופט, גוגל, אנווידיה, טסלה נמצאת שם גם, פייסבוק, אדובי, ועוד החברות הכי טובות בעולם כרגע. אגב, זו לא איזו המלצה להשקעה, בסך הכל אנחנו הולכים לדור על השור כלפי מעלה, כמובן, שזה לא יהיה בקו ישר, ושום דבר לא בטוח ב-100%. אנחנו הולכים לדבר קצת על ETF'ים שיכולים לעזור לנו לדאור על העלייה הזאת של הנסדק, ובין השמות שאני הולך לדבר עליהם זה XLK, QQQ, נדבר גם על שמות שאפשר לעשות מינוף, כמו TQQ, כמובן שדיברתי ועשיתי עליה סרטון כבר לפני כמה חודשים, יש לנו את ה-SOX-L שאפשר לעשות על מניות השבבים, כפול 3. אם אתם רוצים לעשות מינוף כפול 2, זה גם אפשרי, QLD. ואם אתם רוצים לעשות מינוף גם על ה-S&P, שגם מתחיל לפרוץ, אפשר לעשות עם SSO. חברים, אז יש לנו פה כמה וכמה אופציות. בואו נתחיל, קודם כל לגבי הנסדק, מדד הנסדק, אם אתם לא מכירים, נסדק 100. מורכב מ-100 חברות הלא פיננסיות הגדולות הרשומות למסחר בנסדק. שימו לב, חברות כמו אפל, מייקרוסופט, אדובי, מערכות אמזון, סיסקו, דל, קוסטקו, אנווידיה, סטארבקס, נטפליקס, גוגל, אורקל. זה לגבי השמות שבנסדק. אני רוצה כאן קצת לטכני של הנסדק. כמו שאתם רואים, סך הכל יש פה מגמת עלייה קלאסית. בואו ניכנס קצת לגרף, בואו ניכנס לגרף אינטראקטיבי באתר אינבסטינג. מגמת עלייה קלאסית בנסדק 100. אפשר להגיד שהוא עלה יותר מדי, כן, הרבה אנשים יגידו עלה יותר מדי, ירד יותר מדי. אני לא הולך להיכנס לכל מיני מחשבות שלי לגבי זה. אני פשוט מסתכל על הגרף כרגע. ולא נכנס למה אני חושב, נכנס למה הגרף מראה לי. סך הכל יש לנו פה את התחתיות שהחלו בסוף שנת 2022 ותחילת 2023. החל מעשירי 2022, תחתית ראשונה, ואז אנחנו מקבלים פה גבוהים, גבוהים יותר ונמוכים, גבוהים יותר. סך הכל, מגמת עלייה קלאסית. אוקיי, אחרי הירידה של 2022, כן? בואו נכניס פה קצת אינדיקטורים. פה את ה-MACD, אפשר לראות אותו. אוטוטו, ה-MACD, שהוא ה... מדד שמודד לנו את השינוי של המגמה, אפילו בחודשי הוא הולך כאן, שימו לב, הוא הולך כאן לחלוף. שימו לב, אפילו המגמה החודשית הולכת להשתנות, מגמה שבועית כבר השתנתה, ומגמה יומית גם נמצאת כרגע בעלייה. עוד פעם, זה לא הולך להיות בקו ישר, הולכים להיות פה תיקונים, וכרגע מבחינת העלייה, בוא נלך לטריידינג ויו. טוב, אנחנו פתחנו פה
באתר טריידינג ויו, ושמנו את קו ה-200 ימים, ללא ספק אנחנו רואים פה את החצייה כלפי מעלה של המדד ופריצה. כמה וכמה פעמים הוא בדק פה את הקו של ה-200 ימים, פעם אחת גם ירד מתחת, בדק אותו עוד פעם, פרץ. כן. לא משהו שניתן להתווכח איתו כרגע, אנחנו, לפי מה שאנחנו רואים כרגע בגרף, בחודשים האחרונים ובשבועות האחרונים ובימים האחרונים, מגמת עלייה, מגמה שורית במדד הנסדק. אגב, גם ה-S&P מצטרף אליו כנראה, וגם תל אביב הולך להצטרף אליו ולהשפיע לנו גם על התיק שלנו, על התיק שלי. ואתם כנראה מרגישים את זה כבר אצלכם בתיקים, אתם מרגישים את החודשים עם העליות בתיקים. עכשיו, קצת נדבר על כמה עלייה יש פה. מהתחתית אנחנו 25%, אחרי הירידה של 2022 שהייתה 37%, אנחנו כרגע ב-25% עלייה, ומתחילת השנה ב-22%. זה מה שמראה לנו אגב כרגע. אוקיי, איך אנחנו משקיעים בנאסדאק? קודם כל אפשר לקנות את המניות המובילות, וזה בסדר גמור אגב, מניות המובילות כמו, קודם כל אפל, החברה הגדולה ביותר במדד, כן, אפל, גוגל, כולם נמצאים במגמת עלייה, גוגל, אפשר פשוט לקנות, לקחת את 5-6 חברות, פשוט לקנות אותן, וזה בסדר גמור. גם גוגל נמצאת בעלייה, גוגל אנחנו מחזיקים אצלנו החזקה גדולה בתיק, FB, סליחה, מטה, סך הכל, זה אפשרות אחת, פשוט לקנות את השמות האלה. בעיניי יותר נוח זה פשוט לקנות ETF, ETF שנקרא, אם אתם רוצים פשוט להשקיע על ידי מדד ETF, אגב המדד הזה, ה-ETF הזה גם מחלק דיווידנדים. היה פעם שאלה של מישהו, האם ETF מחלקים דיווידנדים? כן, מחלקים. בארץ תעודות הסל עדיין לא מחלקות, הן משקיעות חזרת הדיבידנד, אבל בחול הם מחלקים לכם. וכמו שאתם רואים, המדד הזה, אוטוטו, ה-ETF הזה, אוטוטו נוגע בקצה שלו, בעלייה השנתית של 19%, אפילו יותר טוב מאשר מדד הנסדק, XLK. כן, זה השם הראשון. זה מבית ספיידר. ספיידר זה החברה שמנפיקה את ה-SPI, ה-ETF הגדול. גדול ביותר כרגע, SPY. אז XLK זה השם הראשון, יש לנו את QQQ, מבית אינבסקו, גם משקיע באופן ישיר, במניות הנסדק. השנה הוא קצת פחות עם 15%, 15% למעלה זה גם יפה מאוד, QQQ. אלו שני השמות ש... אפשר להשקיע בהם באופן ישיר, והם ירצו לדמות את מה שעושה מדד הנסדק. עכשיו, אחרי שאמרנו יש לנו, אנחנו יכולים להשקיע בשמות עצמם כמו אפל, פייסבוק, גוגל, אמזון, או לקנות את המדדים האלה שרוצים להיצמד באופן ישיר לתשואה ולביצועים של מדד הנסדק. בוא נגיד שאתם חושבים שהעלייה הזאת היא ממש מוגזמת ואתם רוצים, ואתם חושבים, כן, למרות שאני לא ממליץ לעשות כאלה דברים, אתם חושבים שהכל הולך להתפרק, שזה גם משהו שיכול לקרות, כן, אני רוצה לעשות שורט, אני חושב שהכל הולך לרדת, ואני רוצה לעשות שורט, אפשר לעשות את זה, שימו לב, יש פה כמה ETF'ים שנותנים לכם לעשות את זה, יש פה ETF שנקרא SQQQQ, שימו לב, ברגע שמדד הנסדק עולה, ה-ETF הזה ירד, ברגע שמדד הנסדק יורד, ה-ETF הזה יעלה. כן, בואו נראה אותו. SQQQ. פה אתם עושים. שורט. שימו לב, אתמול. לפי דעתי זה אפילו כפול, זה אפילו מינוף על הירידה.
אז אתמול ה-TQQQ שאני מחזיק עלה ב-5%, ומדד הזה, ה-ETF הזה, ירד ב-5%, כן, אז TQQ עולה ב-5%, מדד הזה יורד ב-5%. בוא נגיד, זה לא המקום שאתם רוצים להיות בו מתי שאנחנו בשוק שורי, ולא המקום בכלל שאתם רוצים להיות בו לטווח ארוך, נגד מדד הנסדק. מדד הנסדק חזק מאוד לאורך השנים, אתם רוצים להיות איתו ולא נגדו במרבית הזמן. יש פה עוד כמה שמות. כן, אז ה-SQQ זה כפול 3 לפי דעתי, שורט. QID זה מינוף שורט כפול 2. כן, 2 times inverse. יש פה את ה-PSD שזה פעם אחד. קיצור, לא המקומות שאתם רוצים להיות בהם, רק כדאי לדעת את השמות. מינוף inverse כפול 3, SQQQ. מינוף אינברס כפול 2 זה QID, ומינוף כפול 1 שורט PSD, שורט ישיר על הנסדק כפול 1. עכשיו, זה רק להכיר, לא שמות שאני משתמש בהם, אני משתמש בשמות של מינוף כלפי מעלה דווקא. אמרתי, אני משתמש בשם הזה, לא שאני ממליץ, אני פשוט חושב שאם אתם רוצים לצמד לביצועים של השוק, פשוט לדור על השור בצורה רצינית, זה TQQQ. שוב, שם מאוד מאוד תנודתי, TQQQ, כפול 3 על הנסדק. עשיתי שם איזה כמה סיבובים השנה, סתם ככה אני רוצה להראות לכם. אם אנחנו משווים את זה לנסדק, פה אני שם את ה-TQQQ. רק ביום האחרון, נסדק עלה ב... 1.5, TQQ עלה ב-5.3 בחודש האחרון. אנחנו מדברים על כבר פער רציני יותר. נסדק עלה ב-4.3 ו-TQQ עלה ב-16, ובשנה האחרונה בכלל יש לנו טירוף, כמעט 100% על ה-TQQ ו-22% על נסדק קומפוזיט. אוקיי, אז זה השם שאני עובד איתו, אבל אם אתם רוצים, אם אתם, בא לכם משהו קצת יותר עדין, אפשר לעשות את זה עם ה... הנה, יש לכם פה את ה-SSO. SSO זה כפול 2 על הנסדק. כן, אז אם הנסדק יעשה 1%, אתם תעשו 2, ואם הנסדק יעשה בשנה 50%, אתם תעשו 100%, שזה גם יפה, בסך הכל, כן, זה רק אם זה יעלה, כמובן שהמינוף הוא גם כלפי מטה, צריך לקחת בחשבון. שם שדיברתי עליו כבר לפני זה, גם על הסוקס אל, גם משהו שהשתמשתי פה, עשה לי גם כסף, סוקס, זה מינוף כפול 3 על מנו את השבבים, התחלתי לדבר עליו שהוא היה בסביבות 14, בואו נראה איפה עכשיו, סוקס. אוקיי, אתמול מזנק ב-9%, זה הסוקס. אוקיי. אני חושב שדיברנו על הכל, דיברנו על הרוב. תעשו את השיעורי בית שלכם לגבי הנסדק. כרגע נמצא, אמרתי, במגמה עולה קלאסית. זה מדד הנסדק, נמצא מעל הקו 200 ימים. שימו לב, ברגע שהוא חולף את ה-200 ימים ובודק אותם, הוא יכול להמשיך למעלה, להמשיך למעלה בצורה... בוא נגיד, אנחנו מסתכלים על ה... יכול לתת לנו... באזור ה... בוא נסתכל על משהו דומה, כמובן שום דבר לא בטוח, וגם הוא יכול גם לתקן למטה, וגם יכול להיות מצב שהוא יכנס שוב לשוק דובי, כן? אבל כרגע, מה שאנחנו רואים כרגע, בגרף, בלי יותר מדי ספקולציות, יכול לתת לנו משהו כמו 50% למעלה, 50-60% למעלה, או כמו פה, משהו כמו, בוא נגיד, זה אחרי הקורונה, זה קצת יותר מסיבי, 81%. זה הולך להיות כנראה כואב למי שלא נמצא במדד הנסדק, וזה הולך להיות נחמד למי שנמצא במדד הנסדק, זה חגיגה לראות את הכל ככה מזנק. ו...
לעשות קצת כסף אחרי שנת 2022. חברים, זה לגבי מדד הנסדק שנמצא וחוגג שוק שורי השנה, שנת 2023. דיברנו על המניות שאפשר להשקיע בהם, דיברנו על ה-ETF'ים שמשקיעים בנסדק ישירות, דיברנו על מינופים, דיברנו על שורט. up to you, החלטה שלכם. אני חושב שכדאי להיחשף למדד הנסדק אצלכם בתיקים. תעשו את השיעורי בית שלכם ותחליטו. יאללה חברים, עד כאן הסרטון, נתראה, ביי.